נדבר עכשיו על מושג שנקרא קטרקט משני. כדי להבין אותו, צריך קודם כל להפנים את הקונספט שקטרקט אף פעם לא חוזר. מה זאת אומרת? אם הוצאנו את העדשה המלוכלכת, האחורה, שאיתה נולדנו מהעין, היא לא תופיע עוד פעם, היא כבר איננה, היא לא בתוך העין. ולכן קטרקט לא יכול לחזור פעם שנייה. אז אחרי שאמרתי את זה, מה זה קטרקט משני? קטרקט משני זה בעצם מושג עממי למצב שנוצר או בעצם מתאחר קרום מאחורי העדשה שהשתלנו. למה זה קורה? תמיד כשמרוקנים את העדשה מהעין, נשארים כמה תאים פה ושם. אי אפשר להוציא את הקטרקט עד התא האחרון, זה גם לא נכון לעשות את זה, מבחינה טכנית בניתוח. ואותם תאים לפעמים מתפזרים מאחורי העדשה המלאכותית, בניסיון לבנות את העדשה מחדש. כמובן אין להם סיכוי, זה מצחיק בכלל שהתאים האלה מנסים, אבל זה תהליך שקורה, ודווקא תהליך שקורה באנשים צעירים. זאת אומרת, אם אני בן 20 הולך לניתוח קטרקט, כמעט 100% שאני אפתח קטרקט משני. אם אני בן 80 והולך לאותו ניתוח, סיכוי הרבה יותר נמוך שזה יקרה. הקטרקט המשני קורה במשך חודשים עד שנים אחרי הניתוח הראשון, ומתבטא עוד פעם באיזושהי ירידה פחות דרסטית, אבל ירידה עדינה בראייה. המזל הוא שאת הקטרקט המשני, או בעצם החירות של הקופסית האחורית, אנחנו קוראים לזה, אנחנו יודעים לטפל באמצעות לייזר, שזה טיפול מרפאתי, ולטיפול בקטרקט משני אין צורך בניתוח נוסף, לא נכנסים לחדר ניתוח, אלא פשוט עוברים תהליך מרפאתי שהוא יחסית פשוט וממוקד. ולכן גם אם מופיע קטרקט משני, קודם כל לא צריך לקחת ללב, זה גם מעיד שהעין היא צעירה מבחינת התגובה שלה לניתוח, היא עין שמתנהגת כמו עין של בן אדם צעיר. דבר שני, בטיפול שנמשך 10 דקות, רבע שעה מול הלייזר, אנחנו יודעים לנקות ובעצם לתקן אותו. וזה דבר שכל מומחה ורופא של קטרקט מדי פעם עושה לחולים שהוא ניתח בעבר.